אז שלום לכולן, שלום לכולם, ברוכות הבאות למפגש נוסף, המפגש הראשון שלנו השבוע של עיניים על עזה. בחסות הפסקת האש, ישראל ממשיכה לבצע פשעי מלחמה בעזה וכעת גם בלבנון, ואזרחי המדינה נקראים שוב ושוב להתאגד סביב הצבא, שאילולי הוא, כך נטען תדיר, לא ניתן היה להתקיים כאן. המיליטריזם בישראל מחלחל על כל תחומי החיים, באקדמיה, בתי ספר ובתוך התאים המשפחתיים, וסבבי הלחימה הבלתי פוסקים מתקבלים כחלק מן היומיום, שאליו נקראת החברה כולה להתגייס. היום במסגרת עיניים על עזה נבקש להפנות את המבט לאפשרות אחרת, זו של סירוב, הבחירה שלא להתגייס, שלא לשרת ולא לקחת חלק בתרבות המקדשת את הצבא. זאת מתוך הבנה שבמקביל למאמצים לשאת עדות וללמוד על הזוועות המתרחשות בשמנו, עלינו גם לחפש דרכים להתנגד ולסרטט אופני פעולה הנושאים עימם מחויבות לחיים ולשוויון. האורח שלנו היום, עידו אילם, סרבן גיוס, צועד בדרך כזו. עידו סירב להתגייס לצבא מתוך התנגדות לרצח העם בעזה, ונחלה בשל כך. בשיחה איתנו ידבר על סרבנות כאקט פוליטי, על ההחלטה שלא להשתתף, על המחירים שהיא גובה, ועל האופן שבו סירוב אישי יכול להתכנס לכדי פעולה קולקטיבית בעלת משמעות פוליטית. תודה רבה לך עידו שהצטרפת אלינו היום. אנחנו נשמע ממך במשך 8 דקות, ואתן מוזמנות ומוזמנים בינתיים להפקיד את השאלות שלכם בצ'אט, ואחר כך ננהל דיון יחד. תודה ליאור, תודה רבה שהזמנתם אותי היום. אז אני אציג את עצמי, אני עידו אילם, אני אקטיביסט בן 19 מתל אביב, אקטיביסט ברשת מסרבות, רשת לסרבנות פוליטית. בנובמבר 2024 אני סירבתי להתגייס ונשלחתי לחודש בכלא בגלל הסירובי. במסרבות, למי שלא מכירה, אנחנו רשת של סרבני עבר, סרבני עתיד, הורים של סרבנים, עורכי דין, וכל מי שבעצם רוצה לעזור לסרבן דרך התהליך הזה שיכול להיות די מסובך למישהו שלא מכיר את המערכת הצבאית את מיטב ואת הבקו"ם. ברשת מסרבות בעצם כשמישהו פונה אלינו עם התעניינות בסירוב, עם התעניינות בכללי באי גיוס, לא בהכרח תמיד אנשים הולכים לכלא, אז אנחנו מנסים קודם כל לדבר איתם, להבין מה יהיה הכי טוב בשבילם, לקבוע להם שיחה עם עורכת דין אולי, לקבוע להם שיחה עם סרבנים, שיבינו קצת מה מצפה להם בכלא, מה מצפה להם בבקו"ם ביום של הסירוב. והרבה מאוד פעמים הסרבנים שאתם שומעים עליהם, במיוחד ברשת מסרבות, הם בעצם אנשים ששמעו על סירוב מסרבנים אחרים, שזה בעצם מבחינתי ומבחינת הרבה סרבנים אחרים, הכוח של הסירוב. השכנוע של אנשים אחרים והשיחה שהסירוב יוצרת אצל בני נוער בגילנו. אז כן, סירבתי בנובמבר 2024, בשבילי ההחלטה לסרב הייתה ברורה עוד כשהייתי בן 15, אני אקטיביסט מאז שאני בן 14, בבנקי למי שמכיר ובמעגלים אחרים, מהר מאוד מצאתי את עצמי גם במסרבות, ובשבילי עוד בגיל 15 שהתחלתי להכיר פלסטינים בגילי, שהתחלתי להיות פעיל נגד הכיבוש, גם בגדה המערבית, גם בתוך ישראל, זה היה ברור שאני לא יכול מצד אחד להתנגד לכיבוש, ומצד שני לתת את הזמן שלי ואת הכוח שלי למערכת שכל מטרתה היא להרחיב את הכיבוש ולשמר אותו. במיוחד הפגישות שהיו לי עם פלסטינים בגדה המערבית ולראות בעצמי את המציאות בפעם הראשונה של הכיבוש, זה מה ששכנע אותי לסרב. מהר מאוד הבנתי שאפשר להוציא פטור, הרבה אנשים מוציאים פטור, הרבה אנשים במסרבות גם לא ישבו בכלא, אבל עם רצח העם אחרי 7 באוקטובר ועם השנתיים האחרונות, ככל שהתקרבתי לתאריך שלי זה היה לאט לאט יותר ברור שההשפעה של סירוב היא חשובה מאוד, ואני לא יכול לוותר על הפריבילגיה הזאת של לסרב. כי יש המון פעילים שלא יכולים לסרב, יש המון אנשים, אולי חלק אפילו בתמונה הזאת כאן, שלא יכולים להרשות לעצמם לסרב כי המשפחה שלהם תזרוק אותם מהבית, כי בבית ספר הם יודעים שיתקפו אותם על זה,
מכל מיני סיבות. יש גם אנשים שבכל זאת מסרבים. אנחנו מכירים אנשים שניתקו קשר עם ההורים, עם משפחה, עם סבא וסבתא, עם דודה, רק בגלל שמבחינתם זה שהם לא התגייסו זה דבר שהם לא יכולים לשאת. במסרבות אבל אנחנו מנסים קודם כל לעזור לאנשים כאלו, לקבוע שיחות עם ההורים שלהם, עם המשפחה שלהם, עם הסביבה הקרובה, לנסות לשכנע את האנשים האלו שלא להתגייס זה לא איזה דבר הזוי. ובנוסף, כאילו אנחנו מנסים להבין איך בכל זאת בן אדם שלא רוצה להתגייס יכול לא להתגייס ושהוא לא יהיה מוכרח. אז לפעמים זה לשלוח בן אדם יותר לכיוון של פטור, עם עזרה של אפילו ארגונים כמו פרופיל חדש, ולפעמים זה יהיה כל מיני דברים אחרים. לי הייתה את הפריבילגיה של לסרב. ההורים שלי תמכו בי מהרגע הראשון, גדלתי במשפחה שמהרגע הראשון הנחילה בי ערכים הומניסטיים, אפשר לקרוא לזה. למרות זאת לא היה לי את ההיכרות עם הכיבוש, לא היה לי את ההיכרות עם המציאות של עזה והגדה המערבית. בשבילי זה הגיע רק בתקופה של הקורונה, כשהתחלתי לחקור באינטרנט לבד. ולמזלי הגעתי למקום של לרצות לסרב, הגעתי למקום שאני יכול להרשות לעצמי לסרב. מה שאתם רואים פה בתמונה זה ההפגנת סירוב שלי, בבוקר של, נראה לי 27 בנובמבר 2024, אולי אני טועה. יש פה המון חברים, המון חברים פלסטינים גם שבאו לתמוך בי, למרות השעה המוקדמת בבוקר. בשבילי זה הרגע שקצת הוכיח שזה הדרך, שזה מה שצריך לעשות. כי אני הייתי בהפגנות סירוב שנתיים לפני 2024, והיינו פחות. ודווקא למרות רצח העם ולמרות המצב הקשה, אנשים הגיעו, ויותר אנשים הגיעו ממה שציפיתי, ויותר אנשים הגיעו ממה שיכולנו לקוות. זה היה אני והסרבן שכאן לידי שקוראים לו סול. וההגעה של החברים והשותפים הפלסטינים שלנו במיוחד הייתה חשובה, כי קודם כל זה לא מובן מאליו, ושנית זה חשוב שהסירוב מצד אחד הוא פעולה של אזרחים יהודים לרוב, יש גם כמובן סרבנים דרוזים וסרבנים מקהילות אחרות, אבל הסירוב המדובר לרוב הוא של אזרחים יהודים, ובכל זאת המאבק הזה שהסירוב הוא חלק ממנו, הוא יהודי ערבי מבחינת כולנו. רשת מסרבות תמיד מנסה לשתף פעולה עם שותפים פלסטינים, עם שותפים מארגונים אחרים, וליצור מצב בו המסר של הסירוב, המסר של האנטי-מיליטריזם, של נגד הרצח עם, נגד המלחמה, נגד ההשמדה, יועבר באופן משותף. זה הכוח שלנו לדעתי גם. פה אתם רואים עוד הפגנות סירוב, חשוב לי לומר, מאז השביעי לעשירי ועד היום, היו קרוב ל-30 סרבני סדיר בני 18-19 שאנחנו עזרנו להם דרך התהליך של סירוב. לא כולם פומביים, חלקם הלכו לכלא, אני מדבר רק על אלו שהלכו לכלא. לא כולם פומביים, חלק לא יכלו להיות פומביים, סיבות אישיות, אבל בכל זאת זה נשמע כמו מספר קטן אולי, אבל בשנה רגילה אנחנו רגילים ל-2-3 סרבנים, ובשנתיים וחצי להגיע ל-30 שאנחנו יודעים עליהם ואנחנו עזרנו להם, לא כולל מאות אם לא אלפים שקיבלו פטור, ולא כולל סרבני מילואים, ולא כולל אנשים שאנחנו פשוט לא יודעים עליהם. זה מספר משמעותי, אנחנו רואים את זה בתקשורת העולמית ומדי פעם גם בארץ כשנותנים לנו לדבר על סירוב, ואנחנו רואים את זה גם בתגובה של הצבא. הצבא החמיר מאוד את היחס לסרבנים אחרי השביעי לעשירי. ראינו שמדי פעם סרבנים בעבר היו מקבלים שבוע, שבועיים בכלא בכל כליאה, כי כמובן אחרי שמשתחררים או מקבלים פטור או נזרקים חזרה לכלא, אבל אחרי השביעי לאוקטובר כל הכליות כמעט הם חודש, אם מאחרים לתאריך הגיוס או תאריך החזרה לבקו"ם, זה יכול להיות אפילו 45 לפעם אחת. והם די לא חורגים מזה, אין כמעט אף אחד שקיבל פחות, היו אולי 2 מקרים של 20 יום, וזה מצב קשה, כי סרבנים למשל כמו החבר שלי איתמר גרינברג, ישב מעל חצי שנה בכלא הצבאי, כמובן עם הפסקות קטנות בין חודשים, אבל
זה כליאה לא הגיונית, והתנאים בכלא, למרות שהם לא כמו בבתי כלא ביטחוניים כמובן, הם לא נעימים והם לא נחמדים, ואתה תקוע שם בעצם עם חיילים, עם המון אנשים שביצעו כל מיני עבירות קטנות בצבא, כמו עישון סמים או תקיפת חייל אחר או כל דבר קטן כזה, ורובם לא כל כך נחמדים לסרבנים, רובם פחות מבינים מה זה אומר סירוב, מה זה אומר שמאל פוליטי, מה זה אומר אנטי מיליטריזם, וכשניסיתי לדבר עם כמה לא היו תגובות כל כך נחמדות. בנוסף חשוב לי לציין את הסרבניות מהקהילה הטרנסית שליווינו, שהם לא ידענו מה יקרה, כי בתכלס לא היה עבר, לא היה פרסידנט, לא יודע איך אומרים בעברית, מצטער, מהעבר, ושתי הסרבניות שליווינו היו בבידוד לגמרי מכל החיילות האחרות שהיו כלואות איתן. זה אומר שלפחות 22 שעות ביום הם היו לבד בתא, בלי קשר עם אף אחד, בלי קשר אנושי, בלי קשר עם העולם החיצון, יצאו רק לארוחות, רק להפסקת סיגריה קטנה, וזה קודם כל לא חוקי לפי החוק הבינלאומי, וגם נחשב עינויים, ובנוסף הצבא הכחיש את זה, הצבא הכחיש שיש לו קודם כל הוא אמר שיש לו איזה נייר עמדה בנושא של כלואים מהקהילה הטרנסית, הוא לא הוכיח שיש לו נייר עמדה כזה אי פעם, הוא לא הוכיח שיש לו חוק קבוע למה לעשות בנוגע לזה, והוא גם אמר שהם לא בבידוד אלא כן יכולות להיפגש עם חיילות, כמובן שזה היה שקר. לבסוף, אם אני יכול לסיים, אני רק רוצה לומר עכשיו לדעתי, אחרי שאולי קצת שכחנו מעזה, אולי קצת שכחנו מהגדה, אולי אנחנו, לא אולי אנחנו, אבל הפוקוס הציבורי הוא על איראן ולבנון, והפוקוס הציבורי הולך וגובר לכיוון הבחירות, ולא לכיוון הפשעים שהצבא מבצע. דווקא עכשיו אנחנו מחפשים עוד פעילות, ואנחנו מחפשים עוד ועוד צעירים שיבינו שגם עכשיו חובה לסרב, וגם עכשיו, דווקא עכשיו חובה לסרב, כי אנחנו רק בני 18-19 שיכולים לעשות מה שאנחנו יכולים לעשות. בסופו של דבר, מי שמבצע את הפשעים כרגע באיראן ובלבנון הם בעיקר אנשים מבוגרים, טייסים. אבל אם אנחנו כסרבנים שהיו אמורים להתגייס לקרבי, היו אמורים להתגייס לדובר צה"ל, למשרד או כל דבר קטן, נסרב, ואם זה יגיע למצב של מאות ואפילו אלפים, לצבא יהיה אכפת והצבא יצטרך לשנות את הכיוון שלו, וזו המטרה שלנו. המטרה שלנו היא לא שתקרוס הצבא בין לילה, כי זה לא הולך לקרות. המטרה היא שהצבא לא יוכל לבצע את הפשעים, כי הוא יצטרך לכסות את הדברים שחסרים לו בבית. זהו, נראה לי. תודה רבה. תודה רבה עידו, באמת תודה וכל הכבוד לך ולכם ויישר כוח. יש לנו כאן כבר שאלה בצ'אט, אז בואו נתחיל כי לא נותר לנו המון זמן לדיון. עידו קודם כל מברך אותך על האקטיביזם שלך ועל האומץ, ושואל האם יש התרחבות גם בהרכב של מעגל הסרבנים מבחינה סוציו-אקונומית וזהותית, האם יש סרבנים מהפריפריה, סרבנים משכבות סוציו-אקונומיות נמוכות יותר, מזרחים, רוסים וכן הלאה. כן, חד משמעית, ראינו בשנתיים האחרונות שינוי יחסית גדול בקהילות שמסרבות. רוסים יש המון, רובם לא פומביים, רובם עולים חדשים. פגשתי בעצמי בכלא כמה רוסים שלא ידעו כמעט עברית ועלו מרוסיה לברוח מהמלחמה שם, ומצאו אותם פה עם צו גיוס שהם לא ידעו עליו. זה מצב מאוד קשה, כי לא מתייחסים אליהם יפה, לא מתייחסים אליהם לא מדברים אליהם לפעמים בשפה שהם מבינים, לפעמים סתם צועקים עליהם, ואנחנו מנסים ללוות כמה שיותר מאלו גם, מנסים להגיע לאנשים שלא יודעים בכלל על סירוב או על סירוב פוליטי ופשוט מוצאים את עצמם בכלא. בנוסף, כן, יש גם סרבנים מזרחים וסרבנים חרדים לשעבר, כמו איתמר חבר שהזכרתי, ויש באמת מכל מקום. כמובן שהרוב המוחלט מגיע ממקום יותר פריבילגי, כי
זה יותר קל לסרב ככה, יותר קל לסרב שהמשפחה במצב כלכלי יותר בטוח. אני כן אציין שבכלא פוגשים בדיוק אבל את הצד השני, פוגשים את אלו שלא רוצים להיות בצבא כי הם חייבים לספק כסף להורים, כי הם חייבים לעבוד, הם חייבים לטפל בבן משפחה חולה. פגשתי המון אנשים דעות הפוליטיות שלהם הם באמת מוות לערבים, אבל מצד שני הם אומרים לי שכל הכבוד שאני לא נכנסתי לצבא, כי הצבא הזה, אני מנסה להשתמש בשפה נאותה, דפק אותם. כי הצבא הזה הוא מערכת נוראית, והם מבלים חודשים בכלא רק בגלל שהם לא חזרו לבסיס בזמן, כי הם היו צריכים לעבוד, היו צריכים לעשות משהו בבית. יש המון כאלו, מאות. תודה. איילת כאן שואלת לגבי העמדה שלכם בנוגע לסרבנות חלקית, למשל החלטה לא לשרת שירות קרבי או לא לשרת בשטחים וכן הלאה, איך זה משתלב בחזון שלכם או המאמצים שלכם לדמיליטריזציה של החברה הישראלית? קודם כל, לדעתי כל צעד קטן הוא עדיף. אני מעדיף שבן אדם ייקח על עצמו כמה שפחות בעזרה הישירה למערכת של הכיבוש. לכולנו יש גם, אני לא ניתקתי קשר עם אנשים שהתגייסו, להפך, אני רואה מאוד חשיבות בלהישאר בקשר עם אנשים שלא סירבו, כן התגייסו, לנסות בכל זאת לדבר איתם על דברים. ולא להיות ראש בקיר. בסופו של דבר, הדעה שלי, אני אדבר עליה בעיקר, היא שזה לא מספיק למצב שאנחנו בו. בסופו של דבר, אם בן אדם מסרב להתגייס לשטחים, או מסרב להיות בקרבי, ועושה ממלא עבודת משרד, ממלא עבודת ג'ובניק כלשהי, זה פשוט אומר שבן אדם אחר יעשה את העבודה שהוא לא רצה לעשות. בהכרח גם בן אדם פחות פריבילג, שפחות יכול להרשות לעצמו לבחור תפקיד, לבחור לסרב למשהו ספציפי. אני לא אומר שאני לא מעריך בן אדם שבאופן עקרוני לא רוצה לשרת בשטחים הכבושים, אבל אני כן אומר שאני אשמח לדבר עם הבן אדם הזה ולנסות להבין האם זה באמת העמדה שלו, האם הוא לא יכול להרשות לעצמו פשוט לא להתגייס, לקבל פטור, האם הוא לא יכול להרשות לעצמו לסרב. כל דבר קטן זה טוב, אבל בסופו של דבר למלא מקום בצבא, זה אומר שאנשים אחרים יכולים למלא את הדברים הבעייתיים, שגם אני וגם הסרבן החלקי נסכים שהם בעייתיים. אז בנקודה הזו אולי אתה מסכים לספר לנו קצת על החוויה שלך כאדם צעיר, למשל עם בני המחזור שלך בתיכון בשנים האלה לפני הגיוס או הצו, איך היו התגובות במחזור שלך, איך זה נראה, איך ההתפלגות אצל אנשים צעירים, נניח מאיפה שאתה נמצא? אני, השביעי באוקטובר היה בשבילי בכיתה י"ב. אני כבר הייתי פומבי עם זה שאני הולך לסרב, הייתי פומבי עם זה שאני אקטיביסט, פרסמתי באינסטגרם תמיד דברים נגד הכיבוש, הפגנות, הזמנתי אנשים לבוא לדברים, במיוחד גם בתקופת קפלן שהיה לנו את הגוש נגד הכיבוש והייתי מאוד פעיל שם. זה לא היה קל בכלל אחרי השביעי באוקטובר, ישירות קיבלתי מבטים, קיבלתי הודעות, קיבלתי האשמות על זה שאני בוגד, על זה שאני תומך בחמאס, כל מיני אנשים שכותבים לי גם מהשכבה כזה, כאילו שאלות תמימות של כזה, אבל עכשיו אתה לא רואה שזה, או רק רוצה לשאול, אבל אתה לא חושב שמה שנעשה מבטל את כל הדעה הפוליטית שלך, אז כל השאלות התמימות האלה, בסופו של דבר המטרה היא להתריס, והמטרה היא להוציא ממני תגובה כמובן גם היו איומים, אבל זה פחות, למזלי הייתי בעירוני א' בתל אביב, בית ספר שנחשב יחסית ליברלי ובית ספר לאומנויות, אז שהבדיחה בו זה שלהיות ימני זה הבעיה, אז גם האנשים שלא אהבו אותי לא תקפו אותי פיזית, לא באו אליי במסדרון וניסו לאיים עליי, אבל כן שמעתי מאנשים שהם חושבים שאני תומך חמאס, שאני נאצי, שאני בוגד, למזלי באמת, אבל בבית ספר שלי, החברים הישירים שלי, גם אם הם לא מסכימים איתי על הכל, הסכימו לקבל את העמדה שלי.
באינטרנט, אבל כל יום אנחנו מקבלים מאות הודעות של איומי רצח, איומי מחלות, תקבל את זה, תקבל את זה, אם נמצא אותך ברחוב ככה וככה. זה מגיע גם לפעמים להורים שלנו, לחברים שלנו, הם מנסים לחפש ספציפית אנשים אחרים שהם יכולים לפגוע בהם כדי לפגוע בנו, ולפעמים זה מגיע למצבים מאוד קשים של אפילו הדלפה של מידע אישי, הדלפה של כתובת. לרוב זה לא מגיע לשם, אבל גם ההודעות האישיות האלו הן לא נעימות, אנחנו פשוט מנסים להתעלם ולהמשיך הלאה, כי אנחנו יודעים זו לא הסיבה שאנחנו נפסיק או נתחיל לעשות את מה שאנחנו עושים. אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים מתוך מחויבות פוליטית ולא בשביל לקבל הודעות נחמדות. אז באמת כל הכבוד. ושאלה אחרונה לסיום בנוגע לפעולה שלכם במסרבות, ואולי אתה יכול לומר לנו קצת גם לגבי שיתופי הפעולה שהזכרתם מחוץ למעגל הסירוב, וגם האם אתם עובדים עם מילואימניקים שמסרבים, ואולי מיהו הגוף שאוסף את כל האינפורמציה ואחראי על הסטטיסטיקות ויכול לבחון את השינוי בשיעור הסירובים וכן הלאה. אני אתחיל מהסוף, כי זו התשובה הכי קלה. אי אפשר לדעת את הסטטיסטיקות, אי אפשר לדעת מספרים. זה דובר צה"ל וצה"ל לא מסכימים להוציא. כל שנה אנחנו מגישים עם העורכת דין שלנו בקשה, זה לא משנה, הם לא מסכימים לומר כלום. אז אי אפשר באמת לדעת כמה אנחנו מפספסים, כמה החליטו לעשות את הצעד הזה לבד, כמה סתם נכנסו לכלא. חוץ מזה, יש לנו המון שיתופי פעולה. למשל, אם מדברים על מילואימניקים, יש גבול, זה כמובן תנועה שאנחנו עובדים איתה, יש גבול, היא גם התנועה שיותר מכוונת למילואימניקים, יותר מכוונת לסרבנים בוגרים. אנחנו בפוקוס אך ורק על סרבני סדיר, כי גם לרוב סרבני מילואים בסופו של דבר אחרי תהליך מסוים לא נכנסים לכלא. המטרה שלנו היא לעזור לבן אדם בסירוב לעצם הכניסה לצבא, וכמובן סירוב מילואים זה קצת שונה, כי הבן אדם כבר במערכת הצבאית, ולרוב זה לא סירוב בקום, זה לא סירוב עם עורך דין צמוד בהכרח, זה יכול להיות קצת שונה, זה תלוי בקייס לקייס. עשינו המון שיתופי פעולה, אנחנו גם עשינו שיתופי פעולה עם בנקי, שזה תנועת נוער יהודית פלסטינית, אני גם אקטיביסט שם, אז שלא יחשבו שאני אובייקטיבי. אנחנו עושים שיתופי פעולה עם פרופיל חדש, כמו שאמרתי, המון פעמים פונים אלינו, שוקלים לסרב, שוקלים לקבל פטור, ובסוף, אם הם רוצים פטור, אנחנו גם ממליצים להם לדבר עם פרופיל חדש. פרופיל חדש, הם מומחים בנושא הזה, הם עזרו גם לי במהלך הניסיון לקבל פטור אחרי הכלא. בסופו של דבר, אבל כאילו, אין איזה גוף שאחראי על כל העניין הסירוב, אחראי על כל עניין הלא להתגייס, כי כל הנושא גם יחסית חדש, מסרבות קיימת רק מעל עשור בערך, ולפני זה היה רק כמה ארגונים יותר קטנים של סרבני מילואים וסרבני שטחים. כל הנושא הזה של סירוב מתוך עמדה שמאלית רדיקלית, אני יכול לומר אפילו, זה עניין חדש. רוב הסירוב ההיסטורי שראינו דווקא הגיע מיותר התנגדות ספציפית, סירוב חלקי. חוץ מזה כן, אנחנו מוכנים אבל לשתף פעולה עם כל מי שרוצה, אנחנו משתפים פעולה גם עם המון ארגונים בחול, עושים טיסות הסברה לחול, מדברים עם אנשים, עושים וובינרים לחול, ארצות הברית, דרום אמריקה היה עכשיו, אסיה הרחוקה וכל אירופה, והמטרה שלנו בסופו של דבר קודם כל גם שנקבל תמיכה מחול, כי אנחנו ארגון נערים ונערות שצריכים טופים, מגפונים, באנרים וגם תמיכה משפטית, אבל המטרה היא גם ליצור קשרים ולהשפיע על הלחץ שבא מחול, להשפיע על למשל מקבלי החלטות באיטליה ובצרפת, שפשוט נפגשנו איתם בשנה האחרונה, אז אני מזכיר, לא לתמוך בממשלת נתניהו ולא לתמוך בנתינת נשק לממשלת נתניהו. זהו, כן. עידו, תודה רבה לכם על העבודה המאומצת ועל המאמצים באמת לפורר את ההתגייסות המיידית והאחידה הזו ולהתוות דרך אחרת, אז זה באמת עבודה נערצת ואנחנו כולנו אסירי תודה, ותודה לך ולכל אחד מכם שגם משלמים מחיר אישי ועומדים באמת בעוז אל מול
ההתגייסות המסיבית הזו בישראל. אז תודה שבאת לשוחח איתנו, בהצלחה רבה. אני בטוחה שאפשר באתר של מסרבות לראות איך אפשר לתמוך בכם, ותודה לכולכם שהצטרפתם אלינו. נתראה כאן ביום חמישי.